בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום עינה, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויום יום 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 ויום יום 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 ויום יום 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 ויום יום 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 ויאמר אלוהים ויהי טוב ויהי ערב ויהי בעגלים ישנו כשישי ויאמר אלוהים ולא יום ולחושך קרוב השמיים ויהי ערב ויהי בוקר יום שני ויגע אלוהים כי טוב לנו אל המים אל מקום אחד ותרואי היבשה ויום כן דיבר אלוהים ליבשה ארץ ולמקווה המים ימים וירא אלוהים כי טוב ויהי ערב ויהי בוקר יום שלישי בו רואה אלוהים ישרצו המים נפש ויאמר אלוהים אם ישרצו המים נפש חיה ועוף יעופף על פני רקיע השמיים מיה ויהי ולא אלוהים את התנינים הגדולים ויאמר אלוהים אם תרצו העץ נפש חיה לנימה ויעש אלוהים את חוויית הענק תוהי ג'בל עמה ויאמר אלוהים מעושה וצלילו אנשדו תימו ויברא אלוהים את האדם בצלמו חור ולכלל עיוור בראת השמיים והאמת בכל סיבה